ברוכים הבאים לסרטון ההדרכה לעיצוב אלבומי תמונות באורך העשיר הייחודי שלנו. ראשית, נטען מספר תמונות לבנק התמונות. ניתן לטעון לבנק התמונות שלכם באתר ממספר מקורות מגניבים, המחשב שלי, פייסבוק, דרופבוקס, וכמובן תמונות שצילמתם ישירות מהנייד בעזרת האפליקציה שלנו. הוספת תמונה למשטח העיצוב. לאחר שהעלינו את התמונות הרצויות, נוכל לגרום אותן לשטח העריכה בקלות ישירות למשטח העיצוב או לתוך תיבת תמונה. בעזרת תיבת תמונה, ניתן לבנות פריסה של תמונות לכל עמוד על פי רצונכם. יש לגרור את תיבת התמונה לתוך שטח העיצוב, להגדיר את גודלה ולגרור לתוכה את התמונה הרצויה. התמונה תיחתך בהתאם לגודל תיבת התמונה. הוספת טקסט. הוספת טקסט מבוצעת על ידי גרירת תיבת טקסט לתוך משטח העיצוב. כאשר תלחצו על תיבת הטקסט במשטח העיצוב ותהיו עליה בפוקוס, יופיע בצד ימין סרגל עיצוב טקסט, בו ניתן לשנות את הפונט ואת הצבע. חשוב לשים לב שסימנתם את כל הטקסט בתוך תיבת הטקסט לפני ביצוע כל שינוי. אנחנו ממליצים ללחוץ על Ctrl A לסימון כל הטקסט. החלפת רקע. בלחיצה על כפתור החלפת רקע ייפתח חלון עם הרקעים הזמינים. בלחיצה על הרקע הרצוי תבוצע ההחלפה. החלפת הרקע אינה משנה את מיקום האלמנטים שהנחתם על משטח העיצוב. גזירת תמונה. ניתן לגזור תמונה שנגררה ישירות למשטח העיצוב ותמונה שנגררה לתוך תיבת תמונה. יש ללחוץ על התמונה שברצונכם לגזור ולוודא שאתם בפוקוס עליה, בכך שתופיע המסגרת הכחולה. נלחץ על כפתור הגזירה ומיד יופיע עמוד הגזירה. יש לבחור בצורה רצויה ולסמן את שטח התמונה שנרצה לגזור. לאחר סימון שטח הגזירה, יש ללחוץ על כפתור העין בחלק התחתון השמאלי. אם הגזירה אכן מתאימה, יש ללחוץ על כפתור חתוך תמונה, אחרת בטל צורה. ניהול שכבות. ניהול שכבות במשטח העבודה מבוצע באופן פשוט וקל. כל אלמנט יכול להיות מובא לקדמת המשטח או אחורה. ראשית, נלחץ על האלמנט אותו נרצה להזיז ונראה כך הוא בפוקוס עליו. לאחר מכן, יש ללחוץ על הכפתור עבה קדימה או אחורה ולבחור בפעולה הרצויה בחלון הקטן שיפתח. הוספת צורות. הוספת צורות תבוצע על ידי לחיצה על כפתור הוספת צורה. ייפתח חלון קטן, ובו ניתן לראות את הצורות השונות שניתן להוסיף. יש לגרור את הצורה הרצויה לתוך העמוד הרצוי במשטח העבודה. את הצורה ניתן לסובב ולשנות את מיקומה וגודלה. עריכת צבע וגבול. עריכת צבע וגבול ניתן לבצע לכל אלמנט על משטח העבודה. יש ללחוץ על האלמנט אותו נרצה לערוך, ונראה כי הוא בפוקוס. נלחץ על כפתור עריכת צבע וגבול. בחלון שיפתח, האיקון הימני אינו לעריכת הגבול, והשמאלי לעריכת צבע אלמנט. בבחירת עריכת צבע האלמנט, ניתן לבחור את שקיפות האלמנט בסליידר הנמצא בתחתית פלטת הצבעים. בבחירת עריכת גבול האלמנט, ניתן לבחור את עובי גמול האלמנט בסליידר הנמצא בתחתית פלטת הצבעים. הוספת אימוג'י. הוספת אימוג'י תתבצע על ידי לחיצה על כפתור הוספת האימוג'י. ניתן לבחור את הקטגוריה המתאימה לנושא עיצוב ולבחור בלחיצה את האימוג'י הרצוי. מיד לאחר מכן, האימוג'י יתווסף לעמוד אותו ערכנו. מחיקת אלמנט. מחיקת אלמנט תתבצע בבחירת האלמנט אותו נרצה להסיר מהאורך. לאחר שנלחץ על האלמנט ונראה כי הוא בפוקוס, נלחץ על כפתור האסר בתפריט והאלמנט יוסר מיד. הוספת והסרת עמודים. ניתן להוסיף ולהסיר עמודים עד לכמות המינימום שהיא 20 עמודים לאלבום והמקסימום שהיא 60 עמודים לאלבום. כמובן, ניתן לדפדף בין העמודים השונים אך יש להמתין לשמירת העמוד לפני מעבר לעמוד הבא. שמירת העמוד תתבצע מיד עם מעבר בין העמודים השונים. ניתן לראות כי שמירת העמוד מתרחשת כל עוד מוצגים גלגלי השיניים של עותקים. כאשר יוצגו תמונות מוקטנות של העמודים, תוכלו להתקדם לעמודים הבאים. תודה רבה שצפיתם. אנחנו כאן כמובן לכל שאלה. צוות עותקים פוטוסטור.